וואו, הגיע הזמן לעוד תיאוריה מטורפת, שכמוה עוד לא ראיתם. לפחות לא מאז התיאוריה על הסרטן הפריך 2. בכל מקרה, היום התיאוריה עוסקת בנושא אחד מן הגדולים של המעריצים. מערכת היחסים של בוב ספוג וסנדי. האם הם בכלל אמורים להיות יותר ממה שהם נראים? איזה סודות הסדרה הסתירה מאיתנו? ומה היה אמור להיות לפני? וכמובן, תשובה אחת על השאלה הגדולה. האם בוב ספוג וסנדי נשואים? אז כמו בכל פעם, אתם מוכנים ילדים? כי ישירות לתיאוריה, אנחנו צוללים. אחד מהדברים הראשונים שאנחנו רואים בבוב ספוג זה את הפרק אתם מתחת לכיפה. החלק השלישי של הפרק הראשון, המציג לנו דמות חדשה, סנדי צ'יקס, סנאית מטקסס, שבוב ספוג התיידד איתה במהירות. ובאמת נראה מערכת יחסים מיוחדת ביניהם במהלך הסדרה של ידידות, והכל היה נראה בסדר. ואז הגיעו הפרקים 24 ו-25 בעונה 6. לכבוד 10 שנה לבוב ספוג החליטו להכין ספיישל בעוד 44 דקות. 2 פרקים שבעברית נקרא בוב ספוג מתחת לאפס. כן, אותו הפרק שהראה את פאצ'י הפיראט מנסה לארח את בוב ספוג, ואותו הפרק עם השיר המפורסם בעברית, או סרטן פריך. אבל אם אתם באמת מעריצים של בוב ספוג וראיתם את הפרק, שמתם לב לסצנה די מוזרה ולא כל כך קשורה שהם העלו זיכרונות. סצנת החתונה של בוב ספוג וסנדי. ואף על פי שהם אמרו שזאת הייתה הצגה, האם זו הייתה הצגה? כי כשהם התחתנו בכאילו זה נראה די אמיתי. והאמת שהנישואים באמת אמיתיים. הכומר, כפי שידוע בנצרות, מחתן אותם בזמן שהם נודרים את נדרי הנישואים. וכשהסט התחיל להתפרק וכולם דיברו על זו שזו לא הצגה טובה, אני זוכר את הכומר אומר שהוא לא ידע שזו הצגה, מה שאומר שהוא כומר אמיתי, והנישואים גם הם אמיתיים, ולא נראה בה אף קטע אחר בסדרה על הנישואים של בוב ספוג וסנדי, או על ביטולם. אבל האם בוב ספוג וסנדי באמת מאוהבים? ובכן, כן ולא. אני אסביר. אחד מהדברים המעניינים ביותר שנחקרו של בוב ספוג זה הפיץ' בייבל. לכל מי שלא יודע מה זה, כשמגישים סדרה, מגישים לרוב פיץ' או פיץ' בייבל, שבעצם זה כמה עמודים שנועדו להראות את הסיפור, את הדמויות, רעיונות לפרקים, ומקומות ופיתוח העולם של הסדרה. ואם זו סדרת אנימציה, אז גם לרוב קונספט ארט, שנועד להראות את העיצוב של הדמויות. בכל מקרה, בפיץ' נכתב שסנדי הייתה אמורה להיות מושא אהבה עבור בוב ספוג. זה גם כתוב בוויקיפדיה של בוב ספוג, וגם אחד מאנשי הצוות של הסדרה כתב בטוויטר שהוא התרשם שרומן בין סנדי ובוב ספוג הוצא במהלך ההיכרות שלה. אבל זה לא עבד באופן אורגני, מה שאומר שהיה ניסיון לפתח את הקשר ביניהם, אבל זה ירד מהפרק. מה שמוביל אותנו לשאלה הבאה, האם הם אי פעם יהיו זוג? והתשובה היא לא. אבל למה לא? ובכן, יוצר הסדרה סטיבן אילנברג הבהיר שבוב ספוג לעולם לא צריך לקיים רומן, מכיוון שהוא אמיני, כמו כל ספוגי הים בחיים האמיתיים, ותמים מדי בשביל זה. וינסנט ולר אמר שבוב ספוג, השגת חבר משמעותי, היה בהחלט ברשימה הקצרה של הנוז של סטיב. בקיצור, התשובה היא לא. יוצר הסדרה סטיבן אילנברג לא רצה בכך, ועדיין לא רוצה. ואני יכול להבין למה. בוב ספוג באמת תמים מדי בשביל זה. הוא פשוט, כמו שהוא אמר בסרט הראשון, הוא פשוט ילד, וזה בסדר. וזה מראה לנו למה זה פשוט לא יכול לקרות. אז כן, הם נשואים. נכון למה שידוע לנו מהפרק. לא באמת היה מאז לזה שום המשך. אבל הפרק הזה חשף אותנו למשהו חדש. לעובדה ששני דברים יכולים להיות הגיוניים. וזה בין השאר מה שהפך את הפרק הזה לאפיק. מקווה שנהנתם. היה ממש מעניין להכין את התיאוריה הזאת ולחקור יותר לעומק על מערכת היחסים של הדמויות. לפחות לי. ואנחנו כמובן ניפגש בתיאוריה הבאה. אז כן, סיימנו את הסרטון שלנו להיום. ועד שניפגש אי שם בפעם הבאה, אם אתם רוצים לראות עוד תוכן כזה ולקבל התראות, אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון ולכוון אותו לכל ההתראות. ואנחנו כמובן נתראה בסרטון הבא.